שלום חברים, היום אנחנו נמצא גם אנבוקסינג וגם איזה פעילות אקטיבית מאוד. אתם רואים כל הכלים שאני אשתמש, מקווה שלא בכולם. כן, זה למקרה חירום לגמרי, שלא תחשבו. אז החלטתי שאני הולך לעשות בסיר שלי מערכת סינון לפני בישולים של ויסקי בטוח, כל מיני דברים מתגנים, הקנת ציצות מתגנים, וגם כמובן באיזה שלב אולי נגיע לבירה, בסך הכל מבישול ויסקי לבירה, צד אחד קדימה וזהו. בואו נראה לכם מה אני חושב לעשות. אוקיי, מצב הוא כזה. במיכל שלי ספציפית, הנה זה המיכל, יש לי יציאה שזה ברז, אתם רואים כדורי, אני אפתח. אני אסגר, שהוא מציין, האמת, רק הוא 3/4. נוצר באיטליה. 3/4. קודם כל יציאה אני אטפל בהמשך, כבר עשיתי הזמנה באליאקספרס. יש פה יציאה 3/4, כמו שאמרתי, נקבה, אני צריך זכר לפה ומעבר לחצי, 1/2. וגם הזמנתי עוד משהו שיהיה לי בעצם יציאה לא ישרה לצינורות, אלה מין כזה זוויתי, זאת אומרת, קניתי זוויתן כזה למטה, שאוכל לחבר עליו את הצינור, ופשוט כל הציצות שאני עושה, גם תמת, זה מאוד נוח, כי מתי שאני פותח פה מרגיל ויש שם לחץ של הרבה מים או ציסה בתוך המיכל, אז הכל משפריץ, ברגע שאני פותח קצת, כאילו פשוט נשפך כאילו קדימה ומשפריץ לכל העבר, כשאני פותח יותר, אז לאט לאט זה באמת עובר לזרם טוב, אבל עדיין אין לי שליטה כל כך עליו. בוא נראה מה יש שם בפנים. ובפנים זה מה שיש, ניתן לראות. אתם רואים, יש פה גם יציאה שהיא גם 3/4. בעצם אני מוריד את האום הזה, מה שאתם רואים, וקניתי, כשאנחנו נעשה תכף פתיחה, קניתי מעבר, זאת אומרת ככה, קניתי מעבר מ3/4 לחצי, לא זוכר נקבה או זכר, נראה לי זכר, כי לא מצאתי נקבה לנקבה, ואז יש לי שם, קניתי עוד זכר לנקבה גם מנירוסטה של חצי, וקניתי מערכת שהיא נקראת בזוקה, אתם תכף תראו מה זה, שזה באמת רשת לסינון. עכשיו המערכת בטח היא תגדל, זאת אומרת היא מפה עד לפה, כן, מעבר אחד אחרי זה עוד, ואז בזוקה, אז לא קניתי אותה מאוד ארוכה, לדעתי 15 סנטימטר בערך, זאת אומרת היא קצרה וזה מספיק, גם תוכל להשתמש לדברים אחרים, אולי בהמשך אני ארכוש עוד איזה סיר, נראה, אבל ברור שלא בזמן הקרוב. טוב, נעבור לאנבוקסינג. זה אני מאמין, נתחיל מהמעבר מ3/4 לחצי. כל היחידות האלו קניתי בחנויות שונות, וספציפית איזה חנות, איזה יופי, מצוין, אין כלום, תראו, מצוין, שקית, מאוד יפה, כל הלינקים דרך אגב מתחת לוידאו בדיסקריפשן, יפה מאוד, מיני רוסטה, תראו איזה מוצץ, איכות מצוינת, באמת טוב. אוקיי, זה דבר ראשון, פה אמור להיות מעבר הלאה לבזוקה שלי, תכף תראו גם מה זה, גם פה אין שם כלום, לא אמרתי כמה זה עולה, זה עולה 3 דולר, דבר היחידה הזאת, בעצם גם נירוסטה, למה בכלל הזמנתי מסין? כי גם בארץ מחירים לא פחות גבוהים, ברור שיותר גבוהים,
הנה ביחידה הזאת, אם כתבו 0.02 אז זה 2 דולר. כבר זאת אומרת כבר 5 דולר ביחד. אוקיי. והנה. כל הצנות. בסדר, ברור שצריך לנקות את זה טוב. נדבר. בעצם הכוונה הייתה שאני פותח, דרך אגב, מתי שאני ארכיב את זה, מפה כמובן אני צריך להרכיב את זה טוב, והפתח פה טוב שהוא כזה רחב. אבל עכשיו הרחבה פה לא חשובה לי שזה יתפתף, כי זה בתוך המיכל, אתם מבינים? הנה זה נכנס. זהו. מפה יכנס בזוקה, אפשר ככה בקלות. היה קשה להוציא, נראה, זה פשוט לא צריך יותר מדי להתאמץ, ככה צ'ק צ'ק הרכבת, אחרי זה שלא משתמשים צטה. טוב, שני יחידות. והיחידה הזאת קניתי בחנות של Distillation Home. אתם עוד תכירו הרבה בטח מוצרים שיהיו, רק תראו. מתי שהביאו לי, לקחתי קצת, איך להגיד את זה, הרגשתי לא טוב, הקיצור, אמרתי, מה זה? איזו קופסה, הזאת נותנת לי שם בדואר, אמרתי, הכל בסדר, כן? אמרתי, כן, בסדר. משלוח מאוד מהיר, תראו איזו קופסה, בתכלס היא מאוד קשיחה, זאת אומרת, כן, היה פה איזו פגיעה. מה עוד רציתי להגיד? זה עלה לי 7 דולר, הם כתבו 3, כתבו kitchen... אקססוריז, אתם רואים, הם לא כותבים משהו כאילו לביר או זה, חנות טובה, תכלס, טובה באמת, רק נראה מה הם הביאו. טוב, אני פותח, איפה פתיחה? כן, זאת הבזוקה שלי. אתם רואים, יש פגיעה, אבל זה לא היה כל כך חשוב. בסך הכל, זהו, זה הכל. כמו שאמרנו, עלה לי 7 דולר. הופ. תראו. הנה זה בזוקה. זה הסמל של Distillation at Home. מה שכתוב. מאוד יפה, נראה מצוין. עכשיו אנחנו נבדוק, יש פה רשת, תראו, זה בעצם איך עושים את זה, עושים רשת, חצי, צד שני זה גם כנראה, ופשוט תפסן כזה שהוא תופס. ואיך המערכת שלנו תראה. בעצם ניקח את הדבר הזה, נרכיב את המעבר ואת הבזוקה. מה שמעניין שאומרים שבעיקרון אסור כאילו לקחת בהם כוח לסובב, אחרת זה יקרה. זאת אומרת בכלל, אופה, צריך איכשהו פעם אחת לעשות. פשוט זה אני בטח ארכיף לפה וזהו, ככה זה יישאר ל... לא צריך יותר מדי, זה כבר מסתובב שם בפנים, אתם רואים? שאני עושה חזק. כבר מסתובב, רק שלא יצא. וזהו, זה מספיק לגמרי. אחרי זה אני לוקח כל זה. לוקח את כל הבזוקה. היא הרי מסננת שכל הלטת, החלקיקים, הם יורדים בתוך הסיר. ולא נותנת לעבור. אז כמה ליטרים ראשונים אנחנו מורידים, נגיד בבישול בירה לדוגמה, וגם ויסקי בעצם אותו דבר. אז אני אקח את זה פשוט בתוך המיכל, תכף אנחנו נראה, אסובב כמה שאני אוכל, זהו, נתקע, מספיק. הנה ככה זה, שזה יהיה שטוח, ככה לתחתית של הסיר, וזאת תהיה המערכת. מתי שאני סיימתי, פשוט מסובב,
הופ, מוצאתי, זה יישאר תמיד שם, ואתם יכולים לראות, אני כבר פירקתי פה את ה... הופ, את הבעיה שלי. הנה, אני הזדמנות לנקוד אותו, תראו איזה צבע, איך זה נוצץ פה, זה מה שהיה מבפנים. מה שכן, שהדבר הזה הוא לא כל כך ארוך בעיקרון. אבל המערכת תהיה כזו, זאת אומרת, זה אני אבריק אחרי הניקוי שלי מפה לקבוע, כמה זה יהיה. זה ככה מאוד כבד, אבל מאוד מסיבי. ודבר הזה אני כל פעם פשוט אפתח את זה, מוריד מערכת סינון ומשאיר את זה ככה. ברור, זה ברור שיהיה לי פחות נוח מבחינת לשפוך את הדברים. הרי פעם זה היה, אתם מבינים, עד לפה, זאת אומרת זה בתוך הסיר, אנחנו נראה תכף את זה בפנים. עכשיו זה יגדל, הנה לכמה, זאת אומרת כשאני מרים את זה, נגיד אני רוצה לשפוך הכל, אז כל הנוזל יהיה יותר בגובה שישאר. לא יודע מה לעשות עם זה, אין לי כל כך אפשרות אחרת, כי כל פעם אני בטח לא אפתח את זה ואסגור. נראה, ננסה להסתדר. אם יהיו איזה רעיונות אצלכם, תכתבו בתגובות. אם יהיו אצלי, אני בוודאי גם אגיד לכם. אז נשאר לי רק לנקות את זה, אנחנו נראה את זה בפנים, בתוך המיכל. בדיוק. שיחקתי עם הבזוק, תראו מה יצא. זה בדיוק מה שלפני כמה דקות אמרתי לכם, זה בעצם פה יותר מדי חזק אני הברקתי, הנה הדבר הזה יצא. זה המשמעות, לא צריך יותר מדי חזק, עכשיו אני צריך לפתוח את הטבעת הזו, פעם להכניס ולסגור, אני מקווה, זה לא כזה קל, היא מאוד חזקה. טוב, חוזר. התאספו לי קצת כלים. בסוף ברוך השם פתרתי את הנושא. תראו, הקטע פה שצריך פשוט לשחרר את הטבעת לגמרי, אחרי זה ששמים מתחילים להדק את זה על ידי, פה פותחים קצת טיפה את החלק ההוא, אתם רואים? מכניסים לי פה את המברק ככה ו... כן, ככה מכניסים וכביכול מסובבים כדי לפתוח, והכי חשוב זה חלק ההוא. פה ממש לקחתי את הקאטר, פשוט לקחתי את הקאטר ככה, אל תדאגו, זה לא חתך, והדקתי את זה ככה עם כוח, תראו, בעצם את הלשניות האלו, את החלקים האלו, להביא אחד את השני שהוא פשוט סוגר את הטבעת חזק מאוד, ובהתחלה ניסיתי להביא את הטבעת בחזרה למצב ששחררתי את זה, זה היה בלתי אפשרי עד שלא שחררתי פה, כמו שאמרתי, ובחלק ההוא. אז זה הסתיים הנושא בזוקה, אז הנה, זה המקסימום שהצלחתי לעשות, תראו גם דרך אגב זה היה ככה, נעשתי בירה כזאת בהתחלה, כולו גם חלק הזה, גם חלק הזה. עכשיו בקלות זה נפתח ונסגר. כמו שאמרתי, אני הולך להרכיב את המעבר. קצת ענק, אני יודע. אני לעשות מה שיהיה נוח מאוד לסגור פה. ונראה, ננסה להישאר ככה. מקסימום נחזיר, כי אחרת מתי שיש את הטבעת הזאת שם, לדוגמה בפנים. נגיד הוא רק, אז נשאר לי בערך ככה מקום, זאת אומרת יש אפשרות איכשהו לבריק את זה חצי סיבוב, אבל זה לא נוח, בכלל לא נוח, לא כיף. טוב, נבריק את זה. תראו דבר מעניין, החברה הזאת, דום פריגון שקניתי, תראו מה הם עשו, זה לא סתם חורם, אתם יכולים לראות, זה חורם עם חלק שהוא בולט. זה נעשה בשביל זה הברז שלי, שהברז תהיה פשוט נגע יותר חזקה ולחץ לפה, ואז זה ימנע נזילות יתר נוספת. אני לא יודע אם זה היה שטוח לגמרי וזה גם עגול. בקיצור, חבר'ה חשבו טוב לדעתי, וזה באמת נחמד מאוד.
אני אבריק אחרי זה, נראה. זהו, סיימתי להרכיב. שמתי את הטיפון טייפ הזה. לפה אחר קצת הייתה נזילה. דרך אגב, כלי הזה מאוד עזר לי. להחזיק את זה מצד ההוא, מצד שני עם המפתח שוודי שלי, איפה? היינו. אוקיי. כרגע הכל סבבה. נזילות. אין. בוא נראה מה יש בפנים. שמתי מים. דרך אגב, בדקתי מתי שאני פותח את הבאר הזה ומוריד את כל המים. אז יש לי שכבה כמובן בערך סנטים, אבל מתי שאני נגיד הופך את הדלי, אז נשאר לי אולי 400 מיליליטר. טוב, לא נורא. אפשר גם לשטוף את זה בצורה אחרת. עכשיו ננסה להרכיב אותה. נעשה את זה ככה. כן. זאת אומרת, מה אני צריך עוד את ה... את המתאם. זאת אומרת, בהתחלה הבאה את המתאם. אני צריך להשתגע כמו שאמרנו. רואים פה נזילה, בסופו של דבר זה יהיה בתוך המיכל. הנה זהו ככה שאני מרגיש שזה יהיה מורכב. באמת אני ארכיב את זה קודם לי מבחוץ וכל ארכיב את המתאם. זהו, שזה נתקע, כאילו אני לא ממשיך עם כוח. ככה. זה אומר בעצם שנכנס לי פה אצבע כמעט. אתם רואים? ואז בעצם זה... יש פה סנטים. אני חושב שזה יהיה בסדר. לוויסקי, לבירה, בהחלט היה נחמד מאוד. ככה, אני מסיים. אני חושב, קנייה הייתה בסדר גמור. זה עלה לי 7 דולר, שם 2 ו-3.5, 12 דולר. טוב, כל המערכת הזאת עלתה לי 50 שקל בקושי. מקווה רק שתהיה יעילה. תודה רבה שראיתם את האמבוקסינג וכל הניסיונות שלי. שמחתי לעזור למי שזה רלוונטי כמובן. אם לא, אז לא נורא. בכל מקרה, עוד רעיון. תודה רבה, תירשמו ליוטיוב ואת עמוד הפייסבוק. יש גם קבוצה חדשה, הכנת אלכוהול ביתי, אלכוהול ישראלי. אני מזמין את כולם להצטרף אלינו, נדבר על אלכוהול, איך עושים, מה עושים. אפשר לעלות שם הכל. תודה רבה ולהתראות.